קרה לכן שקמתם בבוקר וניתקו לכן את החשמל בבית רק בגלל שלא היה לכן כסף? או שהייתם צריכות לבחור בין קניית אוכל לתרופות לילדים? שפינו אתכם מהדירה הסחורה לרחוב? כשזורקים מישהי מדירה דיור ציבורי, בשבילנו זה עניין אישי. כשהורים בילד רק בגלל צבע האור, עוצרים אותו בגלל המוצא שלו, בשבילנו זה גם עניין אישי. ראיתם אותנו בשנים האחרונות נאבקות בעשרות מאבקים חברתיים, חוטפות משוטרים, נעצרות, מתבצרות בשכונות, מגייסות כספים, עוצרות ניתוקי חשמל, יושבות בוועדות בכנסת, מפוצצות כנסים, מארגנות הפגנות. מובילות קמפיינים כדי לשחרר מהכלא נפגעים ונפגעות אלימות פיזית ומינית. אתן כבר יודעות שאנחנו מדברות פמיניזם אחר. פמיניזם שבא מהשטח. פמיניזם שונה. אנחנו מאמינות שאפשר לבנות קהילות שיעבדו יחד איתנו ומסרבות להיכנע לייאוש. אנשים לא מסוגלים יותר להילחם לבד במלחמת הישרדות. תשמעו, אנחנו כבר כמעט עשור פועלות ביחד ולחוד. מה זה כפרה, איזה חפירות. תראי, זה לא שאנחנו מקימות ארגון חדש. אנחנו בסך הכל ממסדות את הקשר בינינו. אנחנו המניה הבטוחה שלכם. תשקיעו בנו.